אני גם אתן לכם להרגיש, תסתכלו מה הוא עושה פה, מה הוא בודק? את השיניים והלשון והפה. אתם יודעים שיש וירוסים פשוט שבחלל הפה של הפילים, שזה יכול להיות אפילו קטלני, ופיל יכול למות מווירוס קטן קטן קטן. ולכן חייבים להסתכל כל הזמן שהפה שלהם בריא. עכשיו יש לי פה שיניים, אתם רואים כתוב פה טיגריס. נכון? שיניים קצת יותר גדולות משלנו, אבל עדיין שיניים קטנות. מה אני רוצה להראות לכם? שזו שן אחת של פיל, 1 מתוך 4. אז אתם בעדינות, שוב אני סומכת עליכם, מעבירים ככה בצורה, מי שרוצה לאכול קצת עם השן של הפיל, זה לנגוס ביס של קרטיב, אז לא. אז תודה, יופי. גם את יכולה, את רוצה לבוא לשבת לידי? אוקיי, אז לפילים יש רק שיניים תוכנות, זה שיניים הישרות האלה, אתם רואים? להם, אתם רואים, זה ממש ניבים כאלה מאוד מאוד חזקים ושיניים מאוד מאוד, יש מישהו שלא קיבל את האור של הפיל ורוצה? ליה ודוד יכולים? בטח, ליה ודוד. מעולה, תודה. בסדר, אז אתם רואים יש הבדל במבנה של השיניים, אוקיי? ותסתכלו, גם הציפורניים משייפים את הציפורניים, אוקיי? איך אנחנו משייפים? עם פצירה, יש לכם פצירה? בטח לאמא יש פצירה כזאת קטנה, נכון? אז הנה גם לפילים שלנו, לפילות ולפילים יש פצירה קטנה. היא קטנה? נראה לכם מתאים לציפורן שלי? לא, זה מתאים לציפורן גדולה של פיל, נכון? נכון, ממש ככה, אתם יכולים גם להעביר את הפצירה ככה בעדינות, להרגיש את הכובד, ובודקים להם גם את החדק, והחדק הזה הוא כל כך רגיש מהמון שרירים, הוא יכול להרים בוטן אחת קטנה, ויכול להרים גם גזעים ענקיים עם החדק, וזה עוד משהו קטן. אני מגלגלת לכם, אתם יכולים להרגיש, את זה הם מרימים ממש בלי בעיה, ממש בלי בעיה. אז אחרי שהכנו את תמר, אוקיי, והרגלנו אותה, אני רק פה מראה שהיום אנחנו עובדים לא במגע ישיר כמו קודם, אלא במגע עקיף, שאנחנו מאחורי בעצם סורג, כדי לשמור על המטפלים שלנו ועל העובדים בשיטה של מגע מוגן, ואנחנו באמת עובדים איתם היום רק מאחורי סורגים. בסדר? אבל הנה אתם רואים את הבצירה? אתם רואים? את הבצירה? מגיעים רופאים, בודקים את החיות, מטפלים, נכון? אז החלטנו שתמר תהיה האמא, ועשינו את כל הטיפולים. הזכר היה פיל זכר, בחור שקוראים לו אמץ, הוא היה מאנגליה, ואחרי הרבה חודשים שחיכינו, תסתכלו, איזה מרגש. מה זה? זה תינוק. זה התינוק שלי? לא. איך את יודעת שזה לא שלי? איך את יודעת שזה לא של ארנב? איך אתם יודעים שזה של פיל? את היית בסיפור הזה, אבל תסתכלי למי שלא היה בסיפור הזה. איך אפשר לדעת שזה אולטרסאונד שבודק? יש לו חדק, נכון. ולתינוק שלי אני מקווה שאין חדק, נכון? אוקיי, אתם רואים את החדק? ואנחנו כולנו שמחנו שלתמר יש פילון קטן בבטן, נכון? הבשורה מרגשת. וכל ההיריון, את כבר מספרת לנו את הסוף? רגע, אנחנו עוד בהתחלה. כל התקופה של ההיריון, המטפלים פינקו אותה. אתם יודעים שפיל בוגר אוכל 100 קילו פירות, ירקות, עלים ביום. 100 קילו, אוקיי? הוא אוכל כמוני וחצי ביום של פירות וירקות. ותמר באמת גם פינקנו אותה עם חרובים ובוטנים וכל מיני דברים שהיא מאוד אוהבת. והוצאנו אותה לטיולים ברחבי הגן כשאתם לא באתם עדיין והייתם עדיין ישנים. הוציאו את הפילים לרחבה ועשו איתם את כל הסיבובים כדי לשמור על
על כושר. מה? אנחנו עושים, אבל... כן, והם נהנו מהבריכה, אתם ראיתם את הבריכה של הפילים? אז הם גם נהנו מהבריכה, באמת בימים כאלה שחם, ותסתכלו, אחרי 22 חודשים, לכל הנשים שמתלוננות על 9, אז אחרי 22 חודשים נולד תינוק קטן 100 קילו, חמוד, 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 וכולם רצו לראות את גבי. אנחנו קראנו לו גבי על שם גבי אשכר, הווטרינר הראשון של גן החיות שהיה פה ונפטר. וגבי שלנו נהנה מכל הדודות שלו וכולם אוהבים אותו, והוא פשוט, כולם נתנו לו אהבה, באמת הוא פילפילון מדהים. ומישהו ראה את גבי בתצוגות למעלה? אתם ראיתם את גבי? אתם ראיתם את טדי עם החטים הארוכים, טדי המבוגר, ראיתם את גבי? לא. איפה הוא? לארץ אחרת, נכון. הוא הלך, ולא שלחנו אותו על טיל לחוטים, לא, אנחנו נכון מאוד, יפה מאוד. אני חושבת שאת עובדת פה בגן, עובדת סמויה, עושה לי ביקורת, ככה מרגיש לי. יכול להיות שאת עובדת פה, עובדת... לא, אין לך תלוש שכר מהגן חיות. רק וידאתי. אז אנחנו, בגלל שאתם זוכרים שאמרנו שכשהפיל הזכר קצת גדל והוא מתבגר והוא מתחיל קצת להציק לנקבות, הוא נהיה קצת קוקו, נכון? אז אנחנו מצאנו לו בית חדש בטורקיה והשתנו אותו בסירה, וזה היה הכנה מאוד מאוד ארוכה, שלא תחשבו, הפיל הזה לא יודע מה זה סירה, היה צריך לבנות לו פה את הכלוב טיסה, להכניס אותו, להוציא אותו, עבדנו קשה כדי שזה יהיה טוב, אבל זה באמת היה טוב. הוא כל כך נהנה בטורקיה, ותראו, טוב, את יודעת, בגני החיות אנחנו מסתכלים רק על בעלי החיים, אין פוליטיקה, בדיוק. ותסתכלו, כשהוא היה גור, חצי שנה הוא רק ינק מאמא שלו, 10 ליטר חלב ביום, נכון? אנחנו מדברים פה בממדים, ואחרי חצי שנה התחיל טעימות של כמה קילוגרמים טובים של פירות וירקות ועלים. והנה גבי שלנו נהנה מאוד גם מכל מיני צמחים ומזון קשה, כי אמרנו השן שלו היא 10 סנטימטר, זה המון, זה המון המון המון. וכשהוא חגג, נכון, כשהוא חגג גיל שנה, עשינו לו עוגת שוקולד. פילים אוכלים שוקולד? אז עוגת שמנת? הלו קיטי? פירות וירקות, נכון? תראו איזה עוגה בריאה, האמת לא תזיק גם לנו לעשות עוגה כזאת בריאה וטובה לבריאות שלנו, אבל בהמולדת אפשר קצת. והנה גבי שלנו, שבהחלטה שאנחנו הולכים לשים אותו בגן החיות בטורקיה, והיום גבי שלנו בן 13, הוא חוגג בר מצווה, ואנחנו הגענו לסוף הסיפור שלנו על הפיל הראשון שנולד בירושלים. ועכשיו אתם כבר יודעים שכדי שפיל יבוא לעולם אנחנו צריכים שיתוף פעולה של המון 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 אנשים טובים ובלי פוליטיקה, ולהבין מה הכי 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 טוב עבור הגור הקטן והחמוד שהיה צריך בית. וגם אתם יודעים, כשאתם מגיעים לגן החיות אתם לוקחים חלק בפרויקטים שלנו שעוזרים לנו גם לממן את כל הפרויקטים הטובים והיפים האלה, שזה גם חשוב, וזה גם חשוב להגיד לכם תודה שאתם באים לגן חיות, נכון? אתם גם חלק. וזה הסוף, וזה מהממים אתם שהקשבתם וישבתם, ואני ממש ממש אומרת לכם תודה רבה שהשתתפתם, תודה תודה תודה. שיהיה לנו שבת שקטה בלי פוליטיקה. בוא ליאור, אבא בחוץ, בוא. ליאור.